אני חושב אורן, אתה מסכים עם הטיעונים של דודו? אני מסכים עם רובם. איפה שאני לא מסכים זה כל אחד משתמש ב-AI, גם אם הוא לא חושב שהוא משתמש ב-AI, זה אחד. תסביר. איך אני אסביר? כשאתה בודק מעט פעמים שאתה בודק את גוגל, או שאפילו אתה מסתכל על נתונים שנראה לך שהם פשוט נתונים שמסופקים, מאחורי הקלעים היה מנוע AI. אני חושב ששם גם הכוח הגדול, שהוא... על איזה נתון? לא, באמת, היום למעשה כל מערכת ממוחשבת, בארצות הברית, בעולם, בכל מקום בעולם. הנה, ממש עכשיו גם מייקרוסופט וגם גוגל דיווחו ש30% מהניתוחים שלהם נעשים על ידי AI. הקודים, כתיבת הקודים של מייקרוסופט, 35% משורות הקוד נכתבות על ידי AI, או באמצעות AI. זאת אומרת, יש כמובן אנשי תוכנה, אבל הם שיפרו, יעלו בצורה דרמטית את הכתיבה שלהם. זאת אומרת, למעשה, הקצב ההתפתחות, קצב ההתקדמות של כל חברה, בין אם היא חברה טכנולוגית כמו אלו שמנינו ורבות אחרות, אבל גם החברות בפורטפוליה של ברקשייר האת'ווי, זאת אומרת, חברות האנרגיה, החשמל, כולן מתחילות, אם לא התחילו, הן נכנסות באחוזי עמוק ובצדק רב, להכנסה של כלי AI, שמייעלים את הפעולות הכי יומיומיות, הכי מנדן שלהם. זאת אומרת, היום, customer support, לכל חברה יש כזה דבר, כולם עוברים למצב של AI. ועדיין, כן, בארגונים רואים איזשהו מצב שיותר קשה להיכנס אל העולם של ה-AI בגלל האמינות של הדבר הזה. זאת אומרת, אם אתה שם את הגוף שלך בידי AI שידבר בשירות לקוחות והוא יעשה פדיחה, האם אנחנו מוכנים לזה, לא מוכנים לזה, AI עוד לא כל כך מוכן. זה נכון במספר מקרים, זאת אומרת, לא לדבר כאילו על המגרעות או הבעיות, שכל פעם שיש דור חדש ויש איזה הליך עיכול כאילו של הטכנולוגיה החדשה, והדור החדש אפילו השבוע האחרון, OpenAI, פתאום הודיעו שיש שם איזה בעיות קצת עם הגרסה האחרונה, אבל זה המפס, קטנות, הכיוון הוא ברור, זאת אומרת, ושם אני חושב שלמרות שנראה שאנחנו שומעים על ההשקעות הגדולות של חברות הטכנולוגיה המשמעותיות, אני חושב שיש לא פחות השקעות עכשיו בחברות האחרות, התעשייתיות, אלו שהם הלקוחות של מייקרוסופט ושל גוגל ושל אחרות, במעבר שישפר בצורה דרמטית את שיעורי הרווחיות של הרבה מהחברות. זאת אומרת, זה לא רק בגלל החלפת כוח אדם, זאת אומרת, זה יצירה של שירותים חדשים, הקטנת עלויות שהופכת היצע ביקוש, יוצרת מוצרים שפתאום הם נהיים רלוונטיים להמון שחקנים. ואם מסתכלים מצד אחד על מלחמת הסחר, שאולי מעלה מיסים ומעלה מכסים, ואז יש השפעה אינפלציונית מסוימת, מאוד מהותית בתחומים כמו נדל"ן, חומרי גלם, והמון דברים, כן? מצד שני, הצפי הוא שתהיה ירידה מאוד משמעותית בעלויות עבור הצרכנים של מוצרים ושירותים בזכות AI. סוגי העבודה השתנו, זאת אומרת, יש הרי המון תחזיות, זאת אומרת, מצד אחד יש אחוזים או עשרות אחוזים של כוח העבודה שלכאורה יוחלף ב-AI על ידי כלים ממוחשבים. מצד שני, יווצרו עוד דברים חדשים. האם זה, יכול להיות שיהיה פה מיסמץ' בטיימינג, זאת אומרת, כמו שהגיעו המכוניות, אז מי שרכב על סוסים, זאת אומרת, צייסים, נוצרו מקומות עבודה חדשים, אבל לא בהכרח לאותם אנשים מיידית. כן, אז יכול להיות שיהיה פה מיסמץ', ופה זה המיסמץ' שזה בתזמון, הוא יהיה מהותי, זאת אומרת, והוא ייצור בעיות סוציאליות בהמון מדינות. אני צופה, בין אם זה, אם דיברנו בקטנה, איך אובר מנסה להיכנס למדינות ויש מלחמות, תראו בעצם מה יהיה פה, זאת אומרת, כשפתאום כוח עבודה ירגיש מיותר, ואיזה מלחמות יהיו שקשה לצפות אותם, זאת אומרת, אני לא מנסה, אני לא... אבל יהיה פה הרבה טרמול, הרבה... לגמרי, אין ספק. שערות על זה. אז בנקודה הזו, כל עוד זה אנחנו ולא איזה רובוטים של AI, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצת.